עוד יותר, הפודקאסטים של ישראל. זה... זהו, אז אמיר, פודקאסט מתלבשות על זה. אני רעות רוג'ימאן לצידי, האחת שלי. רחל גט, סלומון, מה קורה וזה? רעות, מה? מעניינים. העניינים? קודם כל אני שולחת אתכן, הרבה זמן לא שלחתי אותן, לא הפגזת בשני הפרקים הקודמים, אבל הפעם <ע> אני <ע> שולחת אותן ליוטיוב. שתראו, שיא השרב, שיא החום, אבל רחל עם מעיל רוח, גשם, מה זה, זה yeah, בניילון כזה. כן, זה שקט קטן וניילון. ניילון, אבל יש לו צבע מושלם. אדמה מושלם, באמת מושלם, הצבע מושלם, מושלם והוא קיבוצים. אם אני סוגרת את שלו שאת מתעלפת. כן, ממש. מה, הוא מאיפה, זה הוא מאיפה התערצת? ראיתי מאחורה יש דיטל כזה. נכון, הוא מפרי. הוא מפרי, אבל אה? בעיצוב אה? איטלקי, משהו איטלקי, כזה. איטלקי, לגמרי. מפרי, עיצוב איטלקי. בקיצור, סורו ביוטיוב. סורו מני. סורו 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 רחל. טוב, אנחנו פותחות עוד פרק, והפעם נושא באמת מרתק על מה אנחנו הולכות להתלבש היום. האמת שזה נושא שמלא זמן מבקשות את זה מאיתנו, פשוט לא היה לי כל כך זמן לשבת. נכון, נכון, נכון. אז עד שהבנתי שבחיים לא יהיה לי זמן לשבת ולהשתקע בזה, החלטנו ללכת עליו. אנחנו היום נדבר על חליפות. אני חייבת להגיד שאומרים חליפות, יש לי כזו צמרמורת. למה? לא של טוב, צמרמורת לא בקטע טוב, כאילו אני מתכווצת. מדוע? לא יודעת, זה מרגיש לי אה, גברי, המנעד הוא גברי, דורסני, אה, אמזונה, וזה וה... לא מחמיא, כאילו, גם ברמת המעבר וגם ברמת הפרקטיקה שאני אוהבת, לא מחמיא, מנמיך, אני לא יכולה למסמר חליפה, רגע, רגע. אני לא יכולה לצעוד בתוך חליפה. את מדברת על חליפה לנשים או חליפות באופן כללי? חליפה לנשים. אני עכשיו לקחתי את זה ישר לעולם הפרטי שלי, שאומרים לי חליפה, חליפת מכנסיים לנשים, אז מבחינת מה אני רואה, אני רואה משהו כוחני כזה, גדול מהעולם, אשת עסקים, לפעמים דורסני, לפעמים זה, משהו שהוא לא כל כך עני כזה בעיני רוחי, וגם מהבחינה הפרקטית זה מרגיש לי, אין לי, קודם כל אין לי חליפה בארון. אין לי, יש לך? אין לך ג'קט, אף ג'קט. לא, חליפה, ג'קט יש آ, לי. אה, חליפה גם לי אין, אין. לי, אין לי. אין, אין לי. אין לך? אין לי. אני בהלם. איך אין יכול להיות שאין לך? חליפת חצאית, כאילו שהחצאית והג'קט... מאותו בד. הם מאותו בד, אין. זה לי. זה הגדרה של חליפה, אז חליפת חצאית. אז לי אין חליפת חצאית, אין לי חליפת מכנסיים. יש לי ג'קטים ויש לי חצאיות מחוייטות. כן, לא, אבל חליפה, סט טווים. אין לי חליפה פר אקסלנס. זהו, אז משהו מהעולם החיצון. עכשיו, אני תמיד רואה את זה במגזינים, ואני תמיד רואה את זה על אושיות האופנ... והיום חליפה זה מאוד סטייל, כאילו, כן, מאוד נחשב, ועדיין, או, זה מכווץ אותי שאומרים חליפות. מאוד מעניין. כן, בניה, מרגיש בניה, לי שנות אור מהעולם, מהעולמות שאני חגה בהם. אז תראי, בואי נתחיל, נתחיל לפרק את החליפה. אז קודם כל, באמת ההגדרה היא שזה מאותו בד, נכון? חליפה זה חליפה זה סט, תואם. סט, תואם, נכון, שהוא מאותו שקט, בד, זה יכול להיות. מכנס... ומכנסיים, נכון. זה ככה נולד. ככה וכ... זה התחיל. תכף נספר איך זה התחיל, נכון. ולמה, ומי התחיל את זה, ואיזה נכון. קוקו הוא היה. נכון. פגשנו כמה דמויות של קוקוים. והוא התווסף אליהם. הקוקו הכי זה לואי, אני מתכוון. כן, אז הוא חבר של לואי. חבר של לואי. זה אותו סגנון. לואי וז'ולי. כן. אז השאלה קודם הראשונה שחשבתי על חליפה זה, מה זה הפריט הזה? כשאת אומרת לי חליפה ואת ישר חשבת על נשים וכוחניות וזה, אני דווקא ישר חשבתי על גברים, כי חליפה היא מובהקת כפריט לגוש גברי. ו והאמת שהוא פריט הלבוש הכי משעמם שיכולתי <laughs> להעלות במוחי. כאילו, הוא אף פעם לא נראה לי כלי שבאמצעותו אפשר לבטא אישיות, אפשר להנכיח uh, את הביטוי עצמי כלשהו. למה? כאילו, כי זה מונוטוני? כך... כן, זה הלבוש הכי רגיל, הכי סתמי, הכי מתבקש, הכי המדהים של הגבר המודרני, כן. שנסחב גם לתקופה הפוסט-מודרנית וגם לתקופה הפוסט-פוסט-מודרנית, והוא כנראה יישאר איתנו למוצץ. אפילו לנצח. חתן לא יכול לנצוץ בעיניי היום? כן, בחליפה, כן. בחליפה, שזה כאילו כן. זה הגלורי שלו? זה בדיוק ככה, כי הוא כשאת לא נצלמת זוג... כן. לא משנה במה, אם זה חתן וכלה, זה מובהק, אם זה טקס האוסקר, זה מובהק. אבל גם אם זה סתם זוג שמגיע לחתונה של חברים, אז כאילו הגבר עם החליפה שלו, הוא פשוט משמש כרקע לנציצה של אשתו. כן. שהיא תשקיע בשמלה, גם אם היא תהיה שחורה, וגם אם היא תהיה שמלה שחורה קטנה, וגם אם היא, תהיה, היא תמיד תהיה יותר מעניינת מהבחור בחליפה. כאילו, מה זה את הרקע? בשביל זה נולדת? את יודעת מה מישהי אמרה לי פעם אחרי החתונה במה זה נעלבתי? היא אמרה לי שזו החתונה היחידה שהיא הייתה. היא הייתה חסרת טקט. שהחתן נצץ יותר מהכלה. עלייך? כן. היא אמרה לי את זה במה זה נעלבתי. אין לתאר, את בקשר איתה? כן, ברור. אז היא אמרה לי שהיא מעולם לא הייתה בחתונה שהחתן... ממש התעלה על הכלה מבחינת הלבוש. למה? החליפה של רש? דורון הייתה ברוקארד, היה עליה okay, חי בסרט. Fe. היה עליה אה, אה, מרקם, היא הייתה עם מרקם. טקסטורה. קודם כל, טקסטורה, בדיוק. Okay. טקסטורה ברכה לי המילה. כשהוא הלך, אז חלקים מסוימים, כאילו... הבהיקו? הבהיקו. לא סטן, אבל היה שזור בה. היה, היה לו אבן בעניבה. מה? אבן עם כזה. וואו, דורון. חבל לך, אח... ואני כאילו הכי, אחר... כמה שיותר לצמצם, לא לצמצם, אבל כאילו לא רציתי, לא היה לי את ה... צה... מה, הסיבה קצתן צמודה? ממש, כאילו הכל נופל ופשוט, ובטח לא קצפתי, והכל זה, ולא טוב, עשיתי כמה שנות. טוב, אז אני סמנות... אומרת, קחי ו... את זה כמחמאה. והחליפה של דורון הוא נצץ בעיניה. איזה בבניה. יופי. אז כן, אז זה כזה מנוגד למ... אבל נכון, אני מסכימה איתך שברובע הזה... כן, זה, זה הרקע המונוכרומטי של האישה. נכון. וזה אה, אה, כל כך... עכשיו, לא רק שזה בגד משעמם ולא מעניין, זה גם בגד לא פרקטי. כי אני לא יודעת אם אתן יודעות, אבל החליפה הגברית, אם היא לא ברמת חייתות שמיים, אז היא סוג של סיוט לגוף. כי החליפה אם היא מאריג, היא ערוגה, היא, היא לא מסריג. זה אומר שאין... עבדנו קשה. אין יכולת לנוע עם הגוף שלך, כן? זה כמו שאת לובשת, כמו החולצה הזאת שלך עכשיו. אם כן. היא הייתה מאוד צמודה, את לא יכולה. אין בה סטרץ' אה, מה ששריג יכול לתת. היא הריג, אז אי אפשר ממש לעשות ככה, ואי אפשר להפשיל שרוולים ולשטוף ידיים, ואי אפשר... הז'קט... יש לך ג'קט, אבל הוא לא מחמם. כאילו, את מדברת על חליפות סטייל שאני הולכת, קונה בחנות, אם זה לא מותאם אישית, אם זה לא custom מייד למידות, זה יכול להיות הסיוט בהתגלמותו. נכון, כי חליפות שהן מחייתים, למשל, איך יודעים שהחליפה היא וואו, היא עלתה כאילו אלפים? למשל, שאפשר לפתוח את הכפתורים של השרוול. אפשר לכפתר, לפתוח ולכפתר. ככה זה סימן, אחד מהסימנים. וחליפה זה אומנות הפרטים הקטנים, זו החייטות הכי מוקפדת בעולם. אז זה אחד מהסימנים שאם את רואה שגבר מכפתר את השבע, את יודעת שזאת חליפה כאילו משהו, אבל מאוד מאוד מיוחד. אבל מה זה מכפתר? כאילו בכל חולצה כזה מקטורון? הרי תשימי לב שבכל ז'קט של חליפה יש פה ארבעה כפתורים. אז בחליפה שהיא... אז בחליפה שהיא... כותור? כן. אפשר לפתוח את הכפתורים האלה. אוקיי, הבנתי. חליפה שלא, תדעי שזה קאסטרו הקרוב לאזור מגורייך. סתם, רנואר, מה שאת רוצה, זרה, ה-H&M. אוקיי. אז חליפה באמת היא אומנות הפרטים הקטנים, ואנשים שמבינים בזה, הם מזהים את זה מיד. ברגע שהם פוגשים אחד את השני, הם יודעים לזהות שיש פה בן אדם שמבין בחליפות. ולא רק שהוא מבין בחליפות, הם יודעים לזהות שזה בן אדם עם כסף. כן. וככל הנראה עם מעמד. מעמד חברתי וכולי. זה כאילו, בתוך מועדוני גברים יוקרתיים, זה גם מאוד חשוב מאיפה החליפה שלך. אם אנחנו פשוטי העם נגיע לבגיר, זה כאילו יהיה הוואו שלנו. הוואו. אז... גאנט, גאנט. כן, גנט. אז, אז בכל העולם... יש ממש מועדוני גברים אקסקלוסיביים כאלה, שהם יודעים מאיפה החליפות שלהם יוצרו, הם הולכים أو... לאותו לא בן אדם כן. ולאותה חברה ואת ההרמוני ואת זה. שכחתי איזה מותג, יש מותג, מה זה פרשי שעושה חליפות אה, וואו, אבל טרנדיות, כאילו עם אמירה. אה, אבל זה. גם custom made, כאילו, אבל לא כן, משעמם כמו שזה נשמע. כן, תכף נדבר על הפריחה החדשה של... כן, היום מי... אפשר לייצר טביעת נכון, אצבע ואמירה. נכון. אבל, אבל החליפה היא קוד, וזה באמת, לא סתם הזכרתי שזה המדים. קודם כל, באמת, הג'קט הגברי ובכלל, הלוק הזה בחליפה, הוא שואב מתוך המדים, מדי הצבא, זה מגיע משם, ואני חושבת שכשדיברנו בפרק על המדים, אנחנו ממש הזכרנו שהז'קט המודרני, הוא ממש מגיע מתוך מדי אה, צבא. אה, אבל המדים האלה זה עניין מאוד מאוד מעציב. זאת אומרת, רעות, הטופ של גבר היום, של איך שגבר יכול להיראות, כאילו הלבוש הכי וואו שלו, הוא חליפה. וזה מאוד מאוד עצוב, כי למה? זה המצב שאליו הגיעו הגברים בתהליך המודרנה, העצוב. הם לא אמורים... להתעסק במראה ססגוני, הם לא אמורים להקרין עיצוב, הם לא אמורים לשדר עניין, הם לא אמורים כאילו להתעסק בזה, הם הרחיקו מעליהם כן. את כל הסיפור הזה, והיו לנו כמה פרקים שהתעסקו נכון, נכון. בוויתור הגברי. נכון. והחליפה בעיניי היא הסמל, הסמל של הדבר הזה, של כאילו... של ההפשטה הזו. כן, ואין לנו דרך לעשות את זה, אז איך נתעסק בזה? בפרטים הקטנים. זאת אומרת, מי שרוצה להשקיע, ילך לחליפה שיש בה את הכיס, שהוא ככה, ואז זה נכון, זה מה שאמרתי, שיש, זה מה שחשבתי, שיש להם את האקזיטים במסגרת החליפה, שזה הצבע של המפית הזו שהם דוחפים שם. בדיוק, ואולי היום... ותתפרע בעניבה, ואולי עניבת פפיון, וכמובן, חולצה מאיכות עליונה, וממותג מטורף. ואפילו אורך המכנסיים עד כמה הם צרים, כן, או רכבים, או כלי, שבע שמיניות, אבל או... אבל את לא תראי כקוד לבוש אלגנטי באופן מובהק שינוי באורך המכנסה. ברור שלא, של כי זה על הסנטימטרי כן, מדויק. כן, כן. כן. אז תראי, אני חוזרת קצת לעולם הגברים שנגענו בו כבר כמה פעמים. סוף המאה ה-18 והמאה ה-19, גברים ונשים נראו פחות או יותר אותו דבר. עמוסים בבדים. בתכשיטים, בצבעים, במטפחות, בפאות, בשיער ענק ומופרז מכל מקום. כל מי שיצא מהבית היה כבד ועמוס. ו והגוף בעצם, הגוף הלבוש הציג משהו גדול מהחיים, כאילו. באת, הצגת את האושר שלך, את כמה שיש לך, וזה באמת לא היה משנה אם אתה גבר או אישה. אתה מציג, וואו, כולם על עקבים, כולם עם פנים לבנים, מרחו אותם בצבע לבן כזה, ואז מלא מלא איפור, על העיניים, על הזה, על הזה. שפתיים, גם גברים שמו, ענדו צבע על השפתיים. איך אומרים? לענוד ליפסטיק? לא, לא עונדים ליפסטיק, מורחים. מרחו? מרוחים זה הפעולה. אבל כשיש עליי אודם, את לא עונדת? מרוח עליי. מרוח עליי קודם. אוקיי. עד שהגיע הוויתור הגדול, ואיך הוויתור הגדול הזה של הגברים מגיע. ופה אנחנו מתוודעים לדמות קוקווית חדשה. שקוראים... דה דה אנגלית, שזה מעניין שהוא אנגלי, בואו בראמר. ואותו אה, בואו ברמל הוא בעצם ניסח את החליפה כפי שאנחנו מכירות ומכירים אותה היום, ואני מדברת איתכם על 1,800 ומשהו, 40, משהו כזה, 20, 30. הוא נפטר לדעתי ב-40, אז לפני. אה, הוא נפטר די צעיר. אה, כן, לא היה, אה, הוא, הוא לא היה אה, מעצב, הוא לא היה חייט, הוא לא בא מהעולמות האלה בכלל, ובכל זאת הוא המציא את החליפה. איך? כי הוא היה... מה, רכב על אופניים? משפיען. אה, משפיען של השנות ה-40. אינפלואנסר. משפיען. כן, הוא פשוט היה אדם מאוד עשיר, שמחובר למקומות הנכונים, מחובר לבית המלוכה, מחובר לאצילים. Uh, ההורים שלו נפטרו מוקדם, אז היה לו מלא כסף לבזבז, והוא נו, פשוט נו, אבל איך כאילו... תגיד, מה הקשר שלו לחליפות? לא הבנתי. יפה מאוד, בואו נראה מה הקשר שלו לחליפות. נילי מדפדפת. הוא מאס במראה העמוס. אוקיי. הוא אמר... עבר ל... לה... כן, כן, כן. הוא אמר שזאת גבריות מגוחכת. לראות את go כל simple. הגברים האלה עם האיפור והשיער המנופח והצעיפים שלהם והמכנסיים המנופחים שמנפחים להם את האגן והעקבים וזה. הוא אומר כאילו לעצמו, מה זה? מה זה איתו. הדבר הזה? ואם <coughs> הם הולכים עם מכנסיים קצרים, מנופחים וטייצים, תחשבו על זה, סוג של טייצים או גרביונים, חלקם גם הולכו עם גרביים מאוד גבוהות, דקות ו... והסגנון שהוא הציג היה פשוט חולצה לבנה, מכנסיים צמודים וז'קט כ... יופי. עכשיו, המכנסיים הצמודים היו מאוד מאוד ארוכים. הוא הראשון שבעצם מבין את הרעיון הזה, הוא הופך אותם לשני שרוולים צרים אה, וארוכים, לא מפריד בין החלקים. אה, ועד כדי כך הם היו צמודים, תקשיבי טוב, שהוא היה צריך לזכור משרת שילביש לו אותם. ולפעמים זה היה בשכיבה. אין לי כוח לטרללת של שנות ה-40. אין לך כוח, אבל הוא המציא בעצם את מה שאת הולכת איתו עכשיו. אין לי כוח. הוא המציא את הסקיני, זהו, הוא חתום על זה. טוב. אה, הוא לבש את זה כל יום. כל okay, יום אותו דבר. אוקיי, ואיך זה התפשט? דבר, בוא נעשה סיפור ארוך. כל יום זה אותו דבר. חולצה לבנה, מכנסה עין צמודים, ג'קט. מתה על זה. והתחילו לאט-לאט, זה תפס. להעתיק אותו? הוא היה הטרנד הראשון, התחילו להעתיק אותו, והיה לו כמו מין צבא כזה, כמו הצבא וואו, של שי חי. בדיוק. אימא, שי חי. זה היה הצבא של בואו בראבר. רואים, תגידי לי שאת זקנה בלי להגיד לי שאת זקנה. האמת שאני בחיים לא ראיתי את זה, אני פשוט זוכרת את המונח הזה, איך הייתי בהלם. הצבא של שי חי. מה הקשר צבא לבן אדם שנמצא באח הגדול? וואו, היה לו צבא. נו, נו. זה מוזר זה. כי הוא היה אינפלואנס, הוא היה כריזמטי ברמות. הוא עדיין קיים? כן, הוא קיים, והם נשואים, ו... מי זה? שכחתי איך קוראים לה אשתו, שהם הכירו בתל, לא יודעת, הוא עוד אילף. הם הכיר הוא היה משהו בג'ודו וזה 아, וזה, אני okay. לא באה זה, אבל okay. כן, הצבא של שי חי. מדהים. טניה, טניה אשתו. מדהים. כן, אז mm -hmm. גם אצלו, העיסוק בלבוש הוא מוגזם, כאילו, כמו הגברים שהוא יוצא נגדם, כן? לשכב, שעות, ושמשרת okay. ילביש לך את המימון okay. בואי. הוא עבר מהתח אל התחת. <laughs> <laughs> בדיוק. <laughs> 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 יפה. עכשיו, גם... האסתטיקה הזאת הייתה ממש חדשה, כי המכנסיים היו בצבע גוף. אימה, עכשיו תחשבי, מכנסיים כל כך צמודים. בצבע גוף. צבע גוף זה כאילו גבר ערום. ערום. והוא לא מתבייש לכתוב בכתבים שלו שהוא ממש מושפע מפיסול רומאי של גברים ערומים. Okay, כן, גברים ערומים. כאילו, זה מה שהיה בא לו. עכשיו, מה מדהים בזה? שבן אדם בעצם עושה משהו פרטי שלו, מהטעם שלו. תופס... למאות ארוכות כן. של שנים, וכולנו הצבא של... בואו, אה, בואו, בואו. בוא בוא בוא. כולם כאילו לובשים את הדבר הזה, ועד היום זה לא יאומן ההשפעה שיש. כן, לא וגם הפרשנות שזה קיבל... כלומר, עם כל הפרשנות, עדיין יש סוג של נאמנות לגרסת המקור. ממש. כלומר, זה עדיין ממש. עברו מאות, מאות, מאות על ממש שנים על גבי שנים, מאות של שנים, כן. ועדיין הפרשנות כן. היא לא עכשיו, זה לא שינה צורה כאילו 180 מעלות. בכלל. הבסיס... לא. הוא נשאר אותו, בסיס, יש פה ושם. הבדים השתנו, הכובד של הז'קט השתנה. אי אפשר, פרינטים. אגב, כדי להיות יכול ללבוש אז חולצה לבנה שתהיה מבהיקה, זה היה מטורף, כי סיפרנו פה בפרק על הריח, על הסירחון האנושי ועל הכביסה, שהיא לא הייתה דבר... נקי במיוחד. כן. והיו לו משרתים מיוחדים שנסעו מלונדון לאזור הכפרי, ושם כיבסו את זה עם כל מיני דברים מיוחדים והביאו לו. תראי מה זה, איך הוא האמין, כאילו זה פנאטיות. פנאטיות. עכשיו, בואי, העיסוק המטורף הזה, הוא היה היפר-הטרוסקסואל. אוקיי, היפר-הטרו. היפר זה כאילו... הכי, הכי, הכי הטרוסקסואל שאפשר. זאת אומרת, אין פה הומוסקסואליות, هترو. אין פה נשיות. לדעתי... הוא ממש הבן אדם, הוא הטרוסקסואל רגיל, וכל הצבא שלו, כל הגברים האלה שהתלבשו כמוהו וחיכו אותו, כל הדנדים האלה, שדיברנו עליהם בפרק נמון, של דנדי. הגברים, הם כולם היו הטרוסקסואלים, זאת אומרת, גברים שנמשכים לנשים, ומאוד חיזקו את הגבריות שלהם בזה. ותחשבי שהם הלכו עם בגדים כל כך צמודים וזה. היום... צמודים בצבע גופם זה לא היה עובר. זה לא היה עובר. או שזה היה מתפרש... נכון, זה לא היה מתפרש כהטרו. טוב, בואי נעשה סיפור ארוך-קצר עם הבחור המטורלל הזה. אז זהו, אז הוא באמת מזכיר לנו את לואי המטורלל. נכון, לואי, ממש. לואי, ממש. למה? כי גם החשיבות העצמית, העיסוק העצמי, הוא לקח את זה לקטע מינימליסטי, אבל בואי, גם במינימליזם, הטירוף הוא אותו טירוף. אותו טירוף, וגם אצלו היה עומד קהל כדי לצפות פה מתלבש, ובמשך, יש תיעודים של כתבים, שבמשך שעתיים הוא היה ערום. הוא ערום. מול כולם. עד שהמשרת משכיב אותו ומלביש לו. כמה מרוכז בעצמך אתה צריך להיות, אבל זה אנשים שעושים היסטוריה, מה לעשות? נכון. כאילו צריך זן מסוים של אנשים. שיהיו מספיק מטורללים כדי לעשות היסטוריה. אז גם עליו צריך להודות. וכמה התעסקות במראה שמבקש yes. לא להראות התעסקות. כן, כאילו, מה אמרנו? המראה הכי... את כל הזמן אומרת את זה. המראה שהכי קשה למסמר, כלומר, לנעוץ. את מתאמצת הכי הרבה. בדיוק, זה המראה האגבי, הלא לא אכפת מתמצ. לי. הקמתי בבוקר, דיברנו על זה גם קצת בשיק הצרפתי. נכון. אה, באמת, קמתי, זה כל כך קשה, והנה... בא הבחור המטורלל הזה בואו, ומראה לנו מוכיח את זה. נכון, נכון, כאילו, נכון. כל טקס נכון. ההתארגנות כדי לייצר מראה נורא מינימליסטי. כן, אבל תחשבי לואיסטייל. שהתפקיד של הגברים היה, לפני המודרנה, של ה... סליחה, אמרתי גביים, של הבגדים היה, להתחמק מהגוף. ליצור משהו כן. שהוא לא הגוף שלנו. כן. ליצור צללית שהיא בלתי אפשרית, גדולה מהחיים. סילואט אם אני חושבת אותו. על זה היום. מה תגידי על קמקר אדישן אהובתך, או דומותיה? Mm -hmm. הן גם, בעיקר דרך הבגדים, יוצרות גוף שהוא בלתי אפשרי, היא בורחת מהגוף. I היא מעצבת את הגוף שלה באופן mm -hmm. אחר לחלוטין. התמונה היא אז ששברה את האינטרנט עם השמפניה וזה. כן. Okay. זה ליצור משהו שהוא בלתי אפשרי, הוא לא אמיתי. כן, אבל הוא מאוד... לא, אבל קים זה באמת... לא, היא חובקת את הגזרה שלה. היא כן... כלומר, את רואה גוף, היא לא בורחת בשום צורה ואופן מה, מהסיבואק שלה. הבגדים שלה, שלה עובדים על האשליה האופטית של הגוף שלה. הם מחזקים כן. את המותן הצרה ואת האגן המאוד גדול. מחזקים, נכון, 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 כן, מחזקים, כן, תורמים כן. בהתאם למה שהיא כן. רוצה לשדר. לגמרי. כן. היום יש לנו כלים הרבה יותר מפותחים, אנחנו לא מס... מסתמכים רק על הבגדים. היא יכולה לעשות את זה בשיטות שלה, היא יכולה להצר לעצמה את המותן, היא יכולה לעשות מלא מלא ניתוחים, הרמות ישבן ואלוהים יודע עוד מה. אני באמת לא כל כך מבינה בזה, אבל היום יש לנו את האפשרויות הרבה יותר גדולות, אנחנו לא נסתמך רק על בגדים כדי לברוח מצללית הגוף. הרי ברור שזה לא טבעי. היא לא נולדה ככה, היא לא הייתה ילדה כזאת. נכון. לא. או שאני טועה. לא, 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 אבל הכימורים זה אותם כימורים, אבל אין ספק שהיא בוחרת מה להדגיש, גם ליין המכתבים שלה. Uh, המותן המ... עוד צרה, והאגן, פתאום יש מקום לנשום, והיא ו... בוחרת מה להדגיש, היא בוחרת מה היא רוצה, היא בוחרת לא איזה כימורים. אף פעם לא ראיתי עבודה שלה בעיניים, כאילו, אף פעם לא נגעתי בשום מכתב שלה. גם אני לא הסכמתי, אבל אומרים שזה משהו לא רגיל, אולי באמת אני אעשה שירים. מה שיטינג. שכן, אני הכרתי מעצבת מאוד מאוד מיוחדת וחשובה פה בארץ, שהיא פיתחה לה, זה סוד, אני לא אגיד באיזה חברה היא עובדת, אבל היא פיתחה לה כן? את הסיב. וואו. ממש. זה פיתוח ישראלי. כאילו שזה ישראלי. הקיק שלה, אז... התחושה כן. של הבד, שלמרות שהוא תופס ומכתב, עדיין התחושה על הגוף היא מאוד רכה. כן, ואת יורדת שתי, ו... ו... שתי מידות. וזה איכשהו... את יורדת שתי מידות. היא מבטיחה לך לרדת שתי מידות בעזרת המכתב שלה. אוקיי. כן. אוקיי, יאללה, כי אם כן. זה באמת לא הזה, אבל נכון. באמת יש את הנושא הזה של הסילואט, אז... ומהבריחה. כן? כן, ומאז החליפה שלו, אנחנו בעצם... הופכים אה, לדבר על החליפה כבגד המבסס של הגבריות, אה, וגברים, אה, כמו שאמרתי, מורשים לבטא את עצמם רק בפרטים קטנים. זה החוק שלהם. למרות שיש תזוזות קטנות, ואנחנו דיברנו פה על האריס סטיילס, ועל אה, פורטר, נכון? אה, בילי פורטר. נכון. ש... ואצלנו פה, בארצנו הקטנטונת, יש, יש את, את רן אה, דנקר. גם את רן דנקר, וגם אני חושבת שמרגי... תקשיבי, כן, יונתן מרגי התחיל ממש לצעצע. וואו. לא, הוא משחק עם נשיות וגבריות, ולא מזמן הייתה תצוגה, והוא עלה ככה עם בגד גוף בוורוד, זרחני כזה, מכנסיים מאוד נמוכים, שינה את השיער מקוצים סלש קרחת, פתאום זה, יש פוני ושביל באמצע, משהו אנדרוגני. כן. לחלוטין. טוב, העולם הולך לשם, זה ברור. אבל זה שם. כן, משחק כן. משחק אבל מה שמעניין בהארי סטיילס ורן וד... דנקר ופורטר הזה, כן, זה שהם, שהם כן את לוקחים את, את החליפה ואת הטוקסידו, נכון. ואיתה הם עושים את הטוויסט. את הפרשנות, את האינטרפטציה. נכון, וזה מאוד מעניין. כי את לוקחת כאילו טופ שהוא עובר לך בעין והוא רגיל וזה, ואז בום, את מכניסה את ה... מכניסה את כל ה... זה מעניין, אבל מצד שני, אוקיי, כאילו, אני מרגישה שכבר עשינו את זה, ראינו את זה, אני לא יכולה להימנע מגלגול העיניים שלי, של גברים בטוקסידו חלק עליון, ועדיין, כאילו, אני אומרת, אני לא יכולה להימנע, אבל תראי, יש רק שלושה שאני יכולה לזכור. נכון, ואין כי הרבה, הרוב זה לא. אין הרבה, ועדיין זה, לא, זה מעייף אותי. אה, זה מאוד מעניין. אה, אז באמת החליפה היא על-זמנית ונתקעה חזק בתרבות, וכמו שאמרת קודם, היא הפכה להיות סמל של כוח. ולכן כשאת חושבת על נשים בחליפות, כמו שאמרת נכון, קודם, אבל... קודם, בדיוק. תחזרי על מה שאמרת לא, קודם. לא, אני חושבת שנשים בחליפות, אני באמת מייחסת להן, קודם כל, זה מרגיש לי ואי בגברי. תכונות שאני מייחסת לגבריות, יש משהו כוחני, אמזוני, אה, משהו אשת העולם הגדול, ומצד שני ברמה הפרקטית זה משהו שאני לעולם לא יכולה למסמר, זה איזשהו לוק שהוא רחוק ממני שנות אור, כלומר באמת באמת רחוק ממני, אפילו חליפת חצאית, שאת אומרת זה פטית וזה, הרעיון הזה שלי לא ש... חלק עליון, חלק תחתון, יש פה משהו כאילו ללבוש בלייזר וחלק תחתון באותו בד, יש בזה משהו, לא יודעת, אני לא מצליחה, מדדתי, כן. ניסיתי. לא מצליחה, ועוד אצלי זה אחלה, כי זה גם מיקס אנד מאץ', וזה יכול להתאים לי, ואני יכולה לעשות את השילובים, ומלא חולצות, לא מצליחה. בלייזרים באופן <אף> כללי, אני לא... אבל תראי, אבל, חליפות שהן לא... אבל רגע, נשים, לא... אנחנו צללנו לנשים, אבל חליפה התחילה כמשהו גברי, אבל זה, אנחנו היום מדברות ככה באהלן אהלן על נשים בחליפה, אבל בואי... זה לא תמיד היה ככה, נכון, רק ברגע לא. שנשים סביב, באמת זה התחיל סביב הרכיבה על סוסים, ואז הרכיבה על אופניים. ברמה הפרקטית, באמת היה איזשהו מעבר אל עבר... את החליפה הנשית, אבל... נכון. זה בא שנל. את החליפה הנשית שנל. אני מדברת על חליפות, נש, ש... נשים בחליפות. שהשתמשו בחליפות. זה לא היה קיים, נכון. זה היה במשך תקופות מאוד נכון. מאוד, מאוד ארוכות טאבו. נכון. אז באמת הייתה איזושהי זליגה אחרי המאה ה-18, ואז באמת הגיעה שנל, היה לנו פרק על בשמים, ששנל שמה את, ככה גם את הבושם, נכון. הייתה פורצת דרך, ובאמת החליפה... הנשית פורצת הדרך, היא כמובן מזוהה עם האחת והיחידה, קוקו שנל. כן, ואחר כך, כמובן, אחריה זה איבסן לורן. נכון, איבסן לורן, ואני כן. אפילו חושבת שגם ז'אן פול גוטי, אני זוכרת מסו את מדונה. חריפות, כולם עשו כן, חליפות, כולם, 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 כולם. מדונה... כולם אבל איבסן לורן באמת אה, ייצר את החליפה, את הסמוקי. שזה היה כאילו לבוש לערב לנשים, שזה לא החליפה הנשית היוטיליטי הזאת של שאנל, של כאילו... מהבד טוויט, איך זה היה בד כזה נכון, אלא זאת חליפה כבר של לבוש ערב, כאילו מאוד מאוד... הייתה מאוד אלגנטית ו... נו, מלאת קסם כזאת, ולא רק משהו שאת יכולה לדרוש בו ביום-יום. ו... כן, את יכולה להיות בה סקסית ומאוד מאוד מאוד נשית. כן, משית. זהו, אני לא מצליחה. I... זה, זה, אצלי זה עדיין... זה הסמוקי. אבל לא רציתי נתפס. להגיד בהקשר הזה, שיכול להיות שזה לא נתפס אצלך גם, כי את רוכשת בעיקר אופנה מהירה. וכדי, ונשים בחליפות, מהר מאוד יכולות ללכת להיתפס במראה שלהם למראה השירותי. יש לנו כן. את הדיילות. ממש, והספרנית. כן, ודיילות המכירה, ואם תחשבי על העובדות דלפק בכל מיני מקום, וקוד לבוש כזה של נותנות שירות. נכון. וכשזאת חליפה מסוג שהוא לא ממש ממש גבוה ואיכותי, את שם. זה, זה מיד מכניס אותך לשם. לא, אבל גם כשאני רואה בעיתונים את הגבוה והאיכותי, אני לא רואה איך אני משתחלת לתוך הלוק הזה. אז אני, אולי עוד פעם, להבין, כשאת נוסעת לרומא, זה כנסי לאיזה בית אופנה ובוע. כן, וואו". ומה, ואיך אני אגנס? תקשיבי, המכנסיים אורך מטר שמונים. זה כאילו אנשים שיוצרים <laughs> חליפות, הם לא עושים אותם... עבורי, עבור מטר וחצי. אם את נכנסת לדיור, לא ראיתי אז חליפה הם יעשו אותה עבורך. כן, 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 איך כן. הם אותה. את ה... כן, כן. הם ימדדו לך עבורך. אגב, כן. אני לא יודעת אם מישהי עשתה את זה, אבל גם אם משהו קטן עלייך במותן, אם משהו גדול עלייך, הם מיד עושים לך התאמות כאלה, כן. ואת מודדת, ויש לך מלא מלא דיילים כאלה ודיילות. אז כל ו... מה שיש לעולם האופנה המהירה, להציע, ובאמת שנכנסתי, ולא מספיק החוויה, תא המדידה מזעזעת, היה לנו פרק על תא המדידה, כאילו לא מספיק החוויה מספיק אה, דרא, אה, טראומטית בחלק מהמקרים, פתאום להיכנס עם בלייזר ומכנסיים כאורך הגלות, אני אפילו... אין. רגלות. וגם אני הרי תמיד על שטוח, ואי אפשר, כלומר, צריך איזה... אני בתחושה עם מכנסיים, שלי... עם, כן, עם, עם מכנסיים, עם חליפת מכנסיים. כן, נכון. חליפת מכנסיים. צריך גובה, צריך להיות עקבין. המזונה, צריך להיות גדולה מהעולם. כן. וכן, כן. אני כאילו, זה, זה יש משהו בחליפה את יודעת בחייפה... שאליי לא מדברים על לא חיים. מתאים לזה וכן מתאים לזה. כן. אני לא יודעת, רעות, ולדעתי את תראי מיליון דולר בחליפה. אני חייבת, כן. את חייבת לנסות. לנסות. כן, אבל אני כן חייבת להגיד שכשלובשים חליפה טובה, בין אם זה גבר, בין אם זה אישה, אין מחמיא מזה. כן? זה באמת עושה וואו. כשאת רואה מישהי... עם חליפת מיליון דולר, את אומרת לעצמך, וואו. בוא נגיד שזה מסובב מבטים, אי פשוט, אפשר להתעלם. זה פשוט, זה נקי. אי אפשר להתעלם. זה כל כך מדויק, את כאילו, את, זה, זה מראה מהמם. אי אפשר להתעלם. היו לי כמה רגעים קטנים כאלה בחיים, וזה מראה מהמם. את כאילו... את נעלמות לך המילים, את אומרת לעצמך, וואו, זה הוואו של האופנה, זה כאילו השיא. והיום אני יודעת, בתור ראש מחלקה לאופנה, שקורס מחויטים, זה בעצם הקורס הכי מורכב שאפשר לעשות באקדמיה. כי זה עולם שהוא מלא פרטים, פרטי כן. פרטים, ויש לנו באמת, ב, בלימודי אופנה יש לך שני מנחים בדרך כלל בקורס, מנחי עיצובים ומנחי טכני. ויש לך גם מנחה עיצובי שיודע לעשות חליפות ומחוייתים וזה, אבל המנחה הטכני הוא כאילו אדם שזה מה שהוא עושה כל החיים. הוא כאילו הולך לישון, הוא חולם על חליפות, <אז> על תח כזה, <אז> על תפר זה, על תפר נסתר כפל דם. <אז> ואת רואה את העולם התדמיתני והחייתי שמאחורי <אז> חליפה, <אז> חייתי בטט? ואת פשוט, את יכולה להתעלף מזה, זה דבר כל כך אה, אובססיבי וקטן ועדין וכל פרט חשוב. את מפספסית אפר אחד? אין, אבל השרוול הזה לא יעמוד כמו זהו, שהוא זה צריך. זהו, זה מרגיש לי מלא מלא ניואנסים, זה מרגיש לי כאילו הליגה של הגדולים, זה נכון. אני לא יודעת, זה מרגיש זה נכון. לי כאילו, אם, אם אתה לא בטופ של הטופ, מה אתה נכנס? זה כאילו, מה הקשר נכון. עכשיו חליפה וזארו או קסטרו? זה נכון. או שאני הולכת על הטופ, וגם הטופ, לא יודעת מה יצא מזה, אבל זה מרגיש לי מה זה ליגה של גדולים, כאילו חליפות. נכון, ואני חייבת לציין שהיום יש פריחה של חזרה לחייטים, אל החייטים. קודם כל יש לנו בארץ כמה מעצבים שעושים... גם פעם היה טרנד כזה לעשות בתאילנד, נכון? כאילו... אני לא מכירה את זה. לא, היו טסים. מה זאת אומרת? שיש שם... תופרים למידות תופרים שלה. תופרים זולים? תופרים זולים, אבל באיכות טובה. מה הטובה? כלומר, ממש, כאילו תופרים, אני זוכרת אפילו לבר-מזווה של אחי, ההורים שלי היו בתאילנד, ואז אבא שלי חזר משם, mm -hmm. חליפה, ממש, wow. כאילו חליפה. למידותיו. איזה <אז> מעניין. כי <מעל>. ממש, <אז> אם יש לי צילמה, כאילו, איזה שלושה אנשים את רואה עמלים על המידות, וזה <אז> וזה, חליקה באמת מרשימה. אז היה, כן, אני זוכרת שהיה טרנד כזה מצחיק, אבל כן. אז חליפה זה מרגיש לי עולמות הקוטור. זה <אז> נכון שזה... <אז> זה עולמות קוטור. אבל מצד שני, פתאום כל בחורה שנייה, שלישית, רביעית, את רואה אותה עם כזה חליפת מכנסיים, כן, <אז> הבלייזרים, ראו, את הבלייזרים את מאוד מזהה טרנדים. אבל את מזהה, ראוי. מזהה שזה ממנגונו, <אז> <אז> באמת. כן, את מזהה, אוקיי, ע זה ניכר לעין. זה אולי צריך עין, אה, כאילו כן. לעין בלתי מזוינת, אני לא יודעת אם זה... אבל זה נורא מעניין שיש את החזרה הזאת היום, לדעתי, אל הבוטיקים, אל החייטים. כן, ושוב, אל לא, ה... לא למעצבים, אלא אל חייטים. כי יש לנו, נגיד, בארץ פה את דורון אשכנזי, שהוא מעצב מאוד מאוד, מאוד וותיק, נכון. הוא גם היה מרצה שלי בבצלאל, והוא אה, עושה כל מיני בגדי גברים, אבל כאילו, יש לו את שלו. ה... הספצליסיה שלו. כן, הז'קטים שלו זה וואו. בלייזרים. והוא באמת מעצב. אבל אני מדברת על פריחה של החייטים, ללכת אל החייט, אל האדם כן. שעושה את זה מדורי דורות, וזאת ההתמחות שלו. והוא... מקצוע, כח... זה נראה לי אבל מקצוע נקח... מה, יש אז עדיין? אז זהו, מה זה? זה, מה זה באירופה. זה, ממש... זה כאילו פתאום, בום, בפריחה, פתאום נמאס לאנשים ללכת לטומי הילפיגר, כן. ולקלווין קליין, ולקנות, כן. ולרל פלורן. ולקנות uh, חליפה שהיא טובה, כן. זה לא זרה, אני לא מדברת כן. על זרה, כן? אנחנו מדברות כאילו על כן, דברים כן. מהם, מאוד כן, כן, כל אלה, טום בראון, כל אלה... אבל על... עכשיו את רוצה שקו הכתף שלך יהיה קו הכתף שלך, שברגע כן. שאת תלבשי את הז'קט הזה, את פשוט תראי כאילו נולדת איתו. זה מרגיש לי מה זה מותרות, כאילו להחזיק, לתחזק את התחביב הזה. לחלוטין. זה מרגיש לי ממש מותרות. כמו שפתחתי ואמרתי, זה מועדון גברי סגור. סגור. עם קודים מאוד מאוד או ברורים, כן. ויש כן. על זה ספרים, ויש על זה מגזינים, וזה עולם שלם וסגור בפני עצמו. כן. זה בעיקר הגברי, למרות שיש עכשיו את הזליגה הנשית, כי גם נשים התחילו להיכנס לעולמות העסקים, הנדל"ן. זה לא עכשיו, זה המון שנים. נכון, נכון, נכון. אבל כמו שאת אומרת, זה לא זה משנה גם... מה, לא משנה מה יקרה, זה נשאר פריט גברי. כן. גם, גם הווייב שמקבלים מזה... כן. כמו שאת תיארדס, היא נכון. כוחנית, היא זה, אבל היא לא כוחנית, היא סתם לבשה ג'קט. כן. כן. ממש. וזה עדיין, זה מעניין לראות שאפילו גם מכנסיים, על אף שמכנסיים לנשים זה כבר כאילו, אפילו לא צריך לדבר על זה. אבל עדיין כשאת תגידי מי לובש את המכנסיים בבית, את מתכוונת מי הגבר. נכון. זה עדיין מסמל גבריות, ויש כאילו דברים שהם כל כך... משוקעים בתוך התרבות שלנו, שאנחנו כבר לא, לא שומעות אותם ולא רואות אותם, זה כאילו כמו נכון, מוסכמה, מוסכמה אקסיומה כזאת. נכון, זה כבר אקסיומה. אקסיומה, נכון. כן, נכון. זה מוסכמה נכון. חברתית. ממש. יפה, מרתק ממש. לפני שמסיימים, אני רק רוצה להביא, כאילו פתאום, <laughs> אני אומרת שדורון מקשיב לתחיל, לתחילת הפרק. למה? <laughs> שהוא נצץ יותר ממה? שאמרתי שהוא חי בסרט ונצץ... אני אוהבת את זה, וכאילו, אני שמחה על החליפה שהוא לבש, כי הוא הקדיש למלא, הוא הלך לתופרת, הוא לא קרא מזערה, תקשיבי, הוא הלך לתופרת, היא בכמה שלבים, הם וואו. נפגשו ואו. איזה שבע פעמים, נו, תקשיבי. נו, אז פלא שהוא נצץ יותר ממך. זהו, ראות. אז אין פלא, אז אמרתי שהוא חי בסרט, וזה נו, לא לחיות בסרט. פמיניסטית מתאים לך, <laughs> אין בעיה, תנצוץ, היא אמרה לי, תנצוץ. <laughs> תנצוץ, היא <laughs> <תנצוץ, laughs> אמרה לי, <laughs> תנצוץ. נו. <laughs> גדול. Uh, טוב, סיימנו? <coughs> סיימנו. פרק מרתק ומאלף, ואיפה אפשר למצוא אותנו? אנחנו בספוטיפיי, אנחנו ביוטיוב, אנחנו באפל פודקאסט, בגוגל פודקאסט, וגם באתר של עוד יותר. יא, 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 אז תרגישו רופשי לפנות אלינו גם בצ'אנלים, כאילו הפרטיים שלנו, נכון. באינסטגרם ובפייסבוק, אנחנו על זה. רחל גצלמון, תודה רבה. תודה רבה. היה רלת. לי לעונג. גם לי. ביי ביי. עוד יותר, הפודקאסטים של ישראל הוקלט באולפני אדיו המשווקת את ספוטיפיי בישראל.